שלום לכם, כאן סרטון, פשוט סרטון ראשון לפני כל העונות של המודים, survival וכל אלה. אני אהב, ואנחנו כאן בסטארט קראפט טייל. אוקיי, זה העולם שלנו. עשיתי קודם סרטון אבל לא שמעו אותי. היה פה דיימונד וכל אלה. אוקיי, אז זה סתם סרטון. אילי איתי פה. מה קורה אילי? אתם לא שומעים אותו. אחר כך נעשה סרטון בדיקה שהוא גם איתי בסקייפ. ונעשה מלא סרטונים, survival, כמו שאמרתי קודם. אוקיי. פה זה מקום פתיחה. אוי, אוי. אוקיי, כמו שאתם רואים, סתם סרטון. אני הולך עכשיו להתאבד. לטבוע במים. יש לי שיטה יותר טובה. ככה. שיט. אוקיי, בואו אני אראה לכם את השיטה איך להתאבד במיינקראפט. אוקיי, עכשיו לילה, אז אני מדבר קצת. לא מובן אולי. תעשו ככה. ככה. וזהו. אוקיי, אז תודה שצפיתם. יאללה ביי.